ערב טוב לכולם. נשיאות נכבדה, חברי סגל המכללה, משפחות יקרות וחברינו הבוגרים. אנו נציגות המחזור הראשון של מסלול ה-M-Teach, גאות ומתרגשות לעמוד כאן ולשאת את דבר הבוגרים. הגענו לכאן לתוכנית כי רצינו שינוי, עמדנו בצומת דרכים וחישבנו מסלול מחדש. אני חנה גורארי, הגעתי לתוכנית לאחר 11 שנות ותק בתעשייה כמהנדסת מזון ובהמשך כלבורנטית במעבדה בבית ספר על יסודי. תוך כדי עבודתי בבית הספר נחשפתי לעולם החינוך והתעורר לי הרצון לקחת בו חלק. בו זמנית שמעתי על פתיחת מסלול ה-M-Teach במכללה שסיפק לי רצון זה ואפשר לי להמשיך ולתפקד כאימא לשניים ראייה ועובדת במשרה מלאה. כלכלה וחשבונאות, מבחני מועצה, סטאז' ושתי לידות, רציתי משהו אחר. רציתי להשפיע, לגעת. תחילה היה עליי להשלים מספר C של נקודות זכות כדי להתקבל לתוכנית. תוך כדי ההשלמות וההפנמה של מספר הקורסים העצום שהיה עליי להשלים, היו מספר נקודות שבירה. העומס היה רב. למזלי, דוקטור אגר גל האמין בי. ובעזרת שיחות חיזוק אימה ועם דוקטור יוסי גודוביץ' לא ויתרתי. להיות מחזור ראשון זה לא תמיד פשוט. יש פחות מקום לגמישות. ישנה הקפדה על רמת העבודות וההיקף שלהן, לוח זמנים מחייב וקשיים נוספים הנובעים מחבלי לידה. אבל יש גם יתרונות. היה לנו מקום להשפיע ולעצב את התוכנית. התבקשנו להביע את דעתנו מול המל"ג, הייתה לנו דלת פתוחה ושיח שוטף עם דוקטור אגר גל, ראש החוג, והתכתבויות עמה במייל עד השעות הקטנות של הלילה. פגשנו מרצים שהכירו לנו רעיונות שונים, גרמו לנו לחשוב, לתהות ולבקר, להסתכל פנימה באמת, ולזהות מהו הדבר שמוביל ומניע אותנו ויעצב את דרכנו החינוכית. וכעת, אנו עומדות בסיומה של שנת הסטאז' וקבלת רישיון ההוראה. שנה עמוסה ומאתגרת בכל קנה מידה, וצלחנו אותה. ברצוננו להודות בשמנו ובשם הסטודנטים לכל מי שסייע לנו להגיע למעמד זה. תודה רבה למשפחתנו על התמיכה והסבלנות. תודה רבה למרצים ולסגל ההוראה על חוויית לימוד משמעותית ומפרה. תודה רבה לאנשי המנהלה, ותודה מיוחדת לדוקטור אגר גל, העומדת בראש התוכנית ה-M-Teach, על המעטפת הנוחה, הדאגה, האכפתיות והזמינות בכל עניין וצורך. בברכת הצלחה לכולנו בהמשך הדרך.